בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו היום בקטע נוסף של דברי רבנו הגאון מווינה. והיום הגאון מווינה הולך להגיד באיגרתו, לאשתו, משפטים לא פופולריים בעליל. זאת אומרת, אם היום הוא היה, יש סיכוי שהם מכניסים אותו לכלא. את הגאון מווינה. היום בעידן של היום, החיים המשוגעים של היום, שלא יודעים אפילו מה זה חינוך, לא יודעים מה זה תורה, לא יודעים מה זה קדושה, לא יודעים מה זה כיבוד אביהם, ואפילו לא יודעים מה זה לא תנאף או לא תרצח. לא יודעים כלום. אנוכי ולא יהיה לך. זה מה ששומרים מעשרת הדיברות, כמו ששמעתי מהרב לוינשטיין. זאת אומרת, כשבאים ולומדים את התורה, פתאום אנשים אומרים, תקשיב, לא מבין את הדבר הזה, איך יכול להיות? וכאן אומר הגאון מווינה, ועל כללה ושבועה וכזב, הוא מדריך אותה לגבי חינוך ילדים, ומחלוקת, תקיא אותם במכות אכזריות. מה הכוונה? לא איזה מכה שככה על הילד, איזה משהו קטן. מכה חזקה שיכאב. לא הכוונה משהו מסוכן. הכוונה משהו שיכאב. ולא תרחם עליהם כלל. למה? כי חס ושלום בקלקול הבנים יענש אב ואם מאוד. נסביר לרגע מה קורה פה, מה הוא אומר. לא יצויר, חס ושלום, השם ירחם, יש ילד שבא ונותן מכות לאבא שלו. מכות רצח. יש ילד שבא וגונב מאבא שלו את הכסף, מתעלל באבא שלו, ואבא יכול להחזיר. יכול להתגונן. אז נגיד, פעם ראשונה הוא העביר, פעם שנייה הוא העביר, פעם שלישית הוא העביר, אבל הילד כל הזמן עושה את זה. עכשיו, אתה יכול לתת לילד סתירה אחת, סתירה אחת וליישר אותו. שהוא כבר לא יעשה את זה. אם האבא לא עושה את זה, האבא הוא אכזרי. למה? האבא הוא אכזרי. למה האבא הוא אכזרי? אומר שלמה המלך, שלמה המלך היה חכם מכל אדם, זאת אומרת זה שיודע בדיוק את כל כללי הפסיכולוגיה ואת כל הרעיונות של החינוך, אומר שלמה המלך בספר משלי, פרק י' ג' פסוק כ' ד', חוסך שבטו שונא בנו. מה זה שבט? שבט זה מקל. לא הכוונה של להרביץ במקל, סתם. הכוונה יש בן אדם שהוא באידיאולוגיה. בבית שלנו לא מחנכים במכות. הילד יודע מה המקסימום שאבא יכול לעשות לי. לשים אותי בפינה. לא רוצה להיות בפינה. מה אבא יכול לעשות לי? יצוק עליי? שיצוק. מי הוא בכלל? חוסך שבטו שונא בנו, ואוהבו שיחרו מוסר. כל הזמן נותן לו מוסר, מוסר, מוסר. וזה למה? מה הרעיון בזה? הרעיון בזה, צריך לדעת איך האדם נולד. אומר יאוב, ספר יאוב, פרק י' פסוק י' ב', ואיר פרא אדם יוולד. תדע לך, האדם שנולד, הוא נולד איר פרא, פרא אדם. אם אתה לא תחנך אותו בצורה הטובה ביותר, שהוא יפחד, שהוא ידע שיש לו אבא, לא שאבא חבר, לשחק איתו בייסבול וכדורגל וכדורסל וללכת איתו לסרט ולאכול איתו פופקורן. לא. אחת הסיבות שהורים גרושים, הילדים שלהם הרבה פעמים לא יוצאים מחונכים, זה מכיוון שאין דמות דומיננטית שמחנכת. חוץ מזה שהיה מריבות ועניינים, אבל מה פירושן? האבא רואה אותו פעמיים בשבוע, האמא רואה אותו פעמיים בשבוע. מה הם עושים בכל הפעמיים בשבוע? מפנקים אותו. כי הוא לא רואה אותו כל השבוע, אז מפנק אותו, אין תוכחות, אין מוסר, אין כלום. אין כלום. ושלמה המלך היה לו ניסיון מר מהדבר הזה, מאחים שלו, דוד המלך, בספר מלכים א' פרק א' פסוק ו' ואדוניה בן חגית מתנסה למור. זה פסוק ה'. אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים וחמישים איש רצים לפניו. מה זאת אומרת? יש לו, לאדוניה, אפשרות למלוך מרד באבא שלו. מרד. אבא שלו חי, אבא שלו. ולא עצבו אביו מימיו למור, מדוע ככה עשית? שום דבר.
לא שואל אותו. לא שואל אותו למה עשית ככה, לא עשית ככה. אז פה דוד קיבל את עונשו, בבן הזה. אותו דבר היה עם אבשלום. אז לכן, כששלמה המלך בא ואומר את הדברים הללו, הוא יודע בדיוק מה מדובר. מה תגיד, ששלמה המלך היה התנהג באופן שונה? איי איי איי, אומרת הגמרא, בסנהדרין, בדף עין עמוד בית. תבינו מה זה, צריך להבין איזה סיטואציה אנחנו הולכים עכשיו לקרוא. ספר משלי, פרק למד א', פסוק א' ועלה, זה הפרק ששם יש את המזמור אשת חי. דברי למואל, מלך מסע, אשר יסרתו אמו. איך מתחיל הפרק? כהקדמה לשיר. הקדמה לשיר, דברי למואל, מלך מסע אשר יסרתו אמו. מי זה למואל? אומר רש"י, דברי שלמה המלך שאמר למו הקדוש ברוך הוא, כלומר, בשביל שהעבה כנגד הקדוש ברוך הוא, כוונה, לא היה בסדר עם הקדוש ברוך הוא. אז באה אמו ויסרתו. וזה היה בזמן שהוא היה מלך. אומרת הגמרא, מה קרה שם? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מלמד שכפאתו אמו על העמוד. אמא שלו לקחה אותו. אמא שלו, בת שבע, הצדיקה. הצדיקה הקדושה הזאת, הייתה מבוגרת. לקחה את הבן שלה, שלמה, המלך ישראל, שחיות השדה היו משתחוות לו, שכל העולם רעד מפניו. החוכמה שלו הייתה אדירה. כפאתו אמו על העמוד ואמרה לו, מה ברי ומה בר בטני ומה בר נדרי. מה ברי? הכל יודעים שאביך ירא שמיים היה. אז הם יגידו, איך שלמה המלך פתאום פה לא מתנהג בסדר, חוגג יותר מדי. יש במדרש שזה היה בזמן הזה שהוא נשא את בת פרעה. בת פרעה לא רצתה שהוא יקום ממנה כל הלילה. מה היא עשתה? עשתה לו בלילה צורות של השמיים עם הכוכבים והירח, כדי שכשהוא יתעורר, יסתכל, יראה עדיין חושך. היא רצתה להיות איתו עוד כמה זמן. בינתיים המפתחות של בית המקדש היו אצלו, אצל שלמה. כולם מגיעים, רוצים להקריב קורבן התמיד. מי יעיז להעיר את המלך? מי נעיז? בת שבע. האמא נכנסה, תופסת את שלמה המלך, בוא נקרא לזה כמו היום, תופסת אותו מהאוזן, קושרת אותו על עמוד, מרביצה לו, אומרת לו, מה ברי, אתה הבן שלי הרי. אתה הבן בר בטני, מה בר נדרי, מה ברי, הכל יודעים שאביך ירא שמיים היה. עכשיו יאמרו, אמו גרמה לו. הרי בטוח, האבא הוא היה צדיק. אז כנראה, אתה יודע למה הוא חוגג? אתה יודע למה הוא חוטא? אתה יודע למה הוא לא מקפיד על בית המקדש, על קדושת בית המקדש, הוא הולך עם אשתו ולא... בגלל האמא. ומה בר בטני? כל הנשים של בית אביך, כיוון שמתעברות שוב, אינם רואות פני המלך. ואני דחקתי ונכנסתי כדי שיהיה לי בן מזורז ומלובן. שיהיה איתה פעם שנייה, כיוון שזה מועיל לילד. הוא אומר, אני השקעתי בך. ומה בר נדרי, כל הנשים של בית אביך היו נודרות. יהיה לי בן הגון למלכות. כל אחת הייתה אומרת, הלוואי, הבן שלי יהיה איזה שר צבא, איזה רמטכ"ל. איזה משהו חזק, מפורסם, איזה יוטיובר. זה עוד מקצוע של טמטום של הדור האחרון. יש אדם משומם, מתעד את עצמו איך הוא אוכל, איך הוא שותה, איך הוא יושן, וזה התפקיד שלו בחיים. משומם. כל אחד, הרבה פעמים, יש לו 100,000, 200,000, מיליון אנשים, מיליון צפיות, מיליון... אז אנשים רואים את זה, מה אומרים? הלוואי הבן שלי יהיה כמו השחקן הזה, כמו השדרן הזה, יש אנשים מסכנים, אפילו חוטאים, קוראים לילדים שלהם על שמות של אנשים רשעים, כאלה שהם מעריצים. ומה אומרת הגמרא? אומרת הגמרא, בת שבע אומרת, אני אמרתי, נדרתי ואמרתי, יהיה לי בן זריז וממולה בתורה, והגון לנביאות. מה זה ממולה בתורה? יש תבשיל, שאצל העיראקים, אצל הקורדים, אצל הטריפולטאים, אצל המרוקאים, לא משנה, אצל עדות המזרח זה מצוי מאוד. ממולאים. יש ממלאים חצילים, ממלאים בצל. עכשיו, אדם שהוא קמצן, מה הוא עושה? יש לך ירק, נגיד יש לך חציל. אם האדם קמצן, הוא לא עושה חור גדול בחציל. עושה חור קטן, יש לך חציל כזה גדול, ובשר בגודל של אצבע.
שצריך לברך על זה בורא פרי אדמה, 100%. הבשר תפל. תפל לגמרי. בן אדם מזמין כזה דבר ממסעדה, אומרים לו חציל ממולא בבשר. מסכן, הבן אדם אוכל, אוכל, בסוף מגיע לגבעול, רואה בגבעול איזה פירור בשר. על הגבעול. מה זה זה? איזה חציל ממולא? ממולא. היה פעם אחד, הזמין את החברים שלו. אמר להם, ארוחת ערב עלי ירקות ממולאים. אמרו לו, זה קמצן, בטוח הוא יעשה משהו. באמת מגיעים, רואים מגע שלם, ירקות סגורים, היו בתנור. פותחים את הכל, אין כלום. אמרו לו, אמרת ממולאים. אמר, נכון, לא אמרתי במה. אמר לו, מה מילאת אותם? אמר להם, יש תיאוריה של איינשטיין שאוויר, זה גם תופס מקום, התחיל לעשות להם פילוסופיה. אז במה מילאת אותם? אמר, באוויר. חציל באוויר? זה מצוין. אומרת בת שבע, אני התפללתי לאלוקים שאתה תהיה ממולא בתורה, לא כמו הקמצנים האלו ששמים לך איזה פירור בשר בחציל השלם. לומד לך 5 דקות, קורא לך, משה קיבל תורה מסיני, מסרה לי יהושע, למדתי היום חזק וברוך. יש לו 24 שעות, מה שיש לו זמן להקדיש לאלוקים זה 3 דקות. וגם זה עם 7 דיבורים באמצע, היה לו שיחות טלפון, עניינים, התבלבל במשנה, התחיל משה קיבל תורה מסיני, הגיע לתורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, שזה קורה לבן שלי בן 2. הראש שלו לא בתורה, מתפללת בת שבע ואומרת, אני רוצה בן שיהיה זריז וממולא בתורה, והגון לנביאות. על למלאכים למואל, על למלאכים שטויין. היא מוכיחה אותו ואומרת לו, מה לך אצל מלאכים ששותים יין ומשתכרים ואומרים למה לנו אל? מה אתה הולך למסיבות עם אנשים ולרוזנים אי שחר? מי שכל רזי עולם גלויים לו ישתה יין וישתכר? היא מוכיחה אותו, מוכיחה אותו. עכשיו בוא נחשוב סיטואציה, מלך ישראל. אתה יודע מה להבדיל, להבדיל לסוף הבדלות. בוא נחשוב היום מפקד בצבא. לא ראש ממשלה, מפקד בצבא. אמא שלו מגיעה לצבא, קושרת אותו על עמוד, מוכיחה אותו, מה אתה הולך למסיבות, מה אתה הולך בזה? מה הוא עושה? במקרה הטוב, יורד מהעמוד שהיא קשרה אותו, אומר לאמא, את רואה פה את השער, כדאי לך שתלכי. זהו, תופס אותה, מזמין לה אשפוז, זה כשהוא מכבד אותה. מה עושה שלמה המלך הקדוש הזה? מה עושה? מה עושה? כותב לה את השיר לאישה הכי יפה בהיסטוריה. כותב לה את השיר, כל שבת אנחנו שרים, עד היום הנשים הצדקניות שזוכות בברכה הזאת, בזכות אותה מכות שאימא שלו, אימא שלו, נתנה לו ולהחנך אותו. מה הוא שר לה? אשת חיל ממצא ורחוק מפנימי מכרה. הוא שר לה, את אשת חיל. הוא שר לה, ומה היא עושה? נותנת לו מכות. אני זוכר ששמעתי את זה בתור ילד קטן, אמרתי, אני צריך לחכות את שלמה. אולי פעם, אם אמא שלי תרביץ לי, שאני אעשה את זה מעשה לא טוב, אני אשאיר לה אשת חיל. אז פעם אחת ניסיתי את זה, אבל זה לא עבד אחרי פעם אחת. צריך להיות בדרגה של שלמה המלך. מה שלמה המלך אומר? הוא משבח את האשת חיל, גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. הוא לא אומר לה, אמא, די, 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 מספיק, מספיק, כואב לי, די, באיזה בושות את עושה לי, אמא, מה? כי שלמה המלך ידע, ידע מה זה מכה מאמא. ידע, ידע את העוצמה ואת הקדושה של אמא שלו. ולכן היא אומרת לו, אתה גורם לי, גורם לי בעיות, הכל יודעים שאביך ירא שמיים היה, עכשיו יאמרו, אמו גרמה לו. זה מה שאומר פה הגאון מווילנה, ועל כללה, שבועה, כזב, מחלוקת. כזב זה שקר. כל הדברים הללו מוציאים את האדם מן העולם, אם האדם לא יחנך את הילד שלו בתור קטן, הילד הזה יגדל מקלל, שנשבע לשווא, שקרן, עושה מחלוקת, ויביא אותו לגיהנום, גם את האבא וגם את הבן. ולא תרחם עליהם כלל, כי חס ושלום בקלקול הבנים יענש והם מאוד יענשו אבא והאימא. ואף אם תדריכם תמיד במוסר, ולא יקבלום, אוי לאותה בושה והצער והביזיון בעולם הבא, את אביה היא מחללת. זה פסוק בויקרא, פרק א', פסוק ת'. מה הכוונה? הוא אומר פה, אם ההורים לא מדריכים את הבנים שלהם בכלל, אז הם יענשו.
אבל אם הם מדריכים אותם, אבא מנסה, מנסה, מלמד אותו מוסר, אבל הילד לא שובר, לא שומע, אז אבא לא יענש, אבל יהיה לו צער וביזיון נורא, נורא, נורא בעולם האמת. אז לכן הרבה פעמים, מה אבא אומר? עזוב, הילד הזה הוא סתם, הוא ילד. עזוב, בא, מה, מחנך אותו מגיל 2, מגיל 2, מגיל 3? הגיעו פעם אחת לסטייפלר הקדוש, הגיעו אליו זוג, אמרו לו, כבוד הרב, יש לנו ילד בן שנה, רצינו לדעת איך אפשר לבוא, מה אפשר לחנך אותו ולעשות שהילד יהיה צדיק. אמר להם הסטייפלר, אתם באיחור. אמר להם, באיחור הרב, הוא בן שנה, רק עכשיו יודע לדבר. אמר להם, אתם באיחור. הייתם צריכים להתפלל על זה עוד מחיי הרווקות. שהילדים שלכם יהיו צדיקים. לבכות עליהם, להתחנן אליהם, לחנך אותם. ואז הוא מביא את הגמרא, כמן קרינן לרשע בן צדיק. רשע בן רשע. הגמרא אומרת, זה מסכת סנהדרין דף נ"ב עמוד א', אומרת הגמרא, אם יש לך אדם שהוא צדיק, אבל הבן שלו רשע, אפשר לקרוא גם לאבא שלו רשע. האבא לא עשה מספיק כדי שהילד לא יהיה רשע. זה בדרך כלל. היה שונים. היה חזקיהו ומנשה. אבל אומרת הגמרא, באופן כללי, אפשר לקרוא לו רשע בן רשע. לכן בכל מאמצי כוחך תדריכם במוסר, ומהשמיים יסייעוך שיקבלו מוסרך, מוסרך ואל תתייאשי. מה הפירוש? מה קורה פה? הרבה פעמים בן אדם לומד מוסר. מלמד מוסר. מלמד. כל הכבוד, עושה שיעור. אבל אין לו הרגשה שהמוסר הזה יחזק. לא יודע, עזוב, איך איזה רב אחד אמר לי, נראה לי השיעורים שלי לא מחזקים. אני מדבר כמו ארסי קולה. אבל זה, כל זה מחשבות של מה? של יצר הרע. אם אתה עשית את זה בכוונת הלב, לזכות את הרבים, ללמד מוסר, בכל מאמצי כוחך אתה מדריך אותם במוסר, אז יש לך את הברכה ומהשמיים יסייעוך שיקבלו. הרי היום בן אדם יכול לדבר עד מחר. למה שבן אדם יבוא וישנה את הדעה שלו, את החיים שלו, את המחשבה שלו, את ההרגשה שלו, את ההרגלים שלו, את התוואים שלו, את הדחפים שלו, את התאוות שלו? למה, למה? בסדר, דיברת נחמד, דיברת על גיהנום, דיברת כף הקלע, דיברת חיבוט הקבר, דיברת על... למה הוא ישנה בכלל? צריך שבן אדם יהיה לו הרבה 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 סייעתא דשמיא וזכות אבות וזכויות, שבכלל ייכנס לו משהו לתוך הלב. אם נכנס, זורע צדקות, מצמיח ישועות. באמת יגדל. אבל למה שייכנס בכלל? במיוחד שיש לפעמים על האדם שומנים, שומנים של... על הלב. של תינופת, של לשון הרע, של פריצות, של כללות, של חירופים, של כפירה. היום שמישהו יחזור בתשובה, זה נס לא פחות מקריאת ים סוף. עם כל התינופת שיש היום, יש היום מבול של כפירה ושל אפיקורסות, והמיסיונרים, ימח שמם וזכרם, שיש להם ים כסף, כל ספר שהם מוצאים מחלקים אותו, 100,000, 200,000, חלוקה בחינם, נבוא אליכם, נעשה אצלכם, ארוחות, עניינים, רק תאמינו בכפירה ובפריצות, ושחקנים, ושחקניות, ותינופת. בא בן אדם, שומע איזה שיעור תורה, אומר לך, אני מוכן להתחזק. זה נס! זה לא שאותו רב פתאום התקבלו הדברים. הקדוש ברוך הוא אמר לאותו רב, עשה לאותו רב נס גדול, שהדברים שלו התקבלו. בכל מאמצי כוחך תדריכם במוסר, ומהשמיים יסייעו שיקבלו מוסריך. ואל תתייאש, לא להתייאש. הרבה פעמים בן אדם מתייאש, למה? למה? מסר שיעור. ברוך השם, כמה שמעו את זה? 17 אנשים. 15 אנשים. הוא מעלה את זה לשיעור באינטרנט. ברוך השם, הוא קם בבוקר, הוא בטוח, זה שיעור שהוא עבד עליו שבוע. אסף מקורות, אסף עניינים, היה בטוח שהוא יקום בבוקר, יהיה 700 אנשים, 800 אנשים. הוא רואה 7 אנשים. 7 אנשים. אחרי שבוע הוא רואה, ברוך השם, 8 אנשים. עובר חודש, השתבח שמולד, 10 אנשים ראו את השיעור. זה מייאש. במיוחד שהמטרה שלו לבוא ולהחזיר בתשובה, אומר, אני עבדתי בשביל השיעור הזה שבוע. יש לי 10 אנשים בחודש שרואים את זה, במצב הטוב. אז בסדר, אז יהיה לי 120 אנשים בשנה. איך הם ביחס לכל עם ישראל? זה מייאש.
אבל באמת המחשבה היא, קודם כל, גם 10 אנשים זה דבר גדול, ענק ואפילו בן אדם אחד, אבל לא זה הכיוון שאני רוצה ללכת. בוא נחשוב לרגע מה יכול להיות. יש לך 10 אנשים ששמעו, לקחו את הרעיון שלך, התחזקו. מה עכשיו קרה? הוא הלך, סיפר את זה לאשתו. אשתו יש לה בעיות קשות בעניינים של צניעות, שמעה את זה, אמרה, אתה יודע מה? התחזקתי. אני מוכנה להתחזק בצניעות. האישה הולכת בצניעות, מגיעה לעבודה, תנועה. מה קרה? תשמע איזה רעיון, תשמעו איזה רעיון. התחזקתי. חברה שלה אומרת, וואו, את צודקת, ממש מחזק. אולי גם אני אתחזק. אני אנסה שמירת שבת, מה את אומרת? יאללה, שומרת שבת. בעלה של אותה חברה, אומר לה, מה קרה, השתגעת? אמרת לו, לא, תשמע איזה רעיון מוסר, בוא נעשה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים, נותן לנו דברים, כמה אנחנו חייבים להחזיר להשם? אומרת לו, את אותו רעיון שישמע מאותו רב, שישמע מאותה אישה, וכו' וכו' וכו'. הבעל אומר, תקשיבי, את צודקת, אבל לא מתאים לי עכשיו, אני מוכן להתחזק הנחת תפילין. טוב, הנחת תפילין, אבל יש כלל, מצווה גוררת מצווה. אם הרכב התחיל להניע, אם הגלגלים מתחילים לזוז, זה מצווה תגרור מצווה. והוא מתחזק, והוא מתחזק, שיעורי תורה, ילדים, חינוך תורני. עכשיו, אם בשמיים היית מקבל שכר על צפיות ביוטיוב, אז באמת זה מאכזב. מאכזב! זה העולם הבא שלי. מה אני אקבל? ביטן. אפילו לא ביטן. מלונה אולי. מה, כמה יש לי? אבל בשמיים הולכים לפי הרצון שלך, שגם הזה נותנים שכר, ולפי התוצאות בשטח, ואתה אף פעם לא יודע. חברה, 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 היטלה. כל אחד, והוא סיפר להו, והוא סיפר להו. אף אחד לא יודע מה יהיה בפועל בעולם העליון. הגמרא בתלמוד ירושלמי, בעבודה זרה, בפרק ג' הלכה א', מספרת שרבי אבאו, אחרי שנפטר, הוא ראה 13 נערים של הפרסמון. שאלו אותו, הוא שאל, של מי זה? אמר לו, כל אלו שלך. אז הוא התפלא. אמר להם, כל אלו שלי? ואני אמרתי, לריק יגעתי, לתוהו והבל כוחי, קיליתי, פסוק בישעיה פרק ממתת, פסוק ד'. הוא אומר, אני לא האמנתי שיהיה לי שכר בכלל בעולם הבא. למה? אומר, אני עושה, אבל רואה אנשים לא מתחזקים. עשיתי משהו פה ושם, ודיברתי והלכתי וחזרתי וטרחתי. אבל לא רואה תוצאות. בשמיים נותנים לפי עמל, לא לפי תוצאות. אני מוכיח אותם והם לא שומעים, לא משנה. רש"י כותב שם, ואני אמרתי לריק יגעתי כשראיתי שאני מוכיחם ואינם שומעים. ועל זה אמר רבי אבאו. תדע לך, אפילו שיש את הדבר הזה, הוא קיבל שכר עצום. אומר כהן הגאון מווילנה, לכן בכל מאמצי כוחך תדריכם במוסר ומהשמיים, יסייעוך שיקבלו מוסרך ואל תתייאש. וכן שאר דברים, לשון הרע ורחילות, ושלא יאכלו וישתו, כי אם בברכה ראשונה ואחרונה, וברכת המזון וקריאת שמע, והכל בכוונה. בא ומדבר ואומר עוד דבר, צריך שהילדים, הילדים הקטנים, לא לחפף איתם. להרגיל את הילד מגיל קטן, שהילד ידע, אסור לדבר לשון הרע, אסור רכילות, היום זה בעיה. למה היום זה בעיה? כי היום לפעמים אפילו האבא מדבר לשון הרע ורכילות, והוא לא יודע אפילו מה זה לשון הרע ומה זה רכילות. היה אומר הגאון רבי שלום שבדרון, זכר צדיק לברכה, אומר, הוא פעם היה באיזה בר מצווה, של אנשים הרחוקים קצת מתורה ומצוות, מגיעים לאירוע עם כיפת קרטון, במשך האירוע זה נהפך לצלחת, שמים שם את הסושי. הוא לא מבין שזה צריך לחסות את הראש. מסכן. הגיע החתן בר מצווה, ושאל אותו, אבא, תגיד לי, למה עושים בר מצווה דווקא בגיל 13? מה זה בר מצווה? מה זה בר ומה זה מצווה? ולמה מניחים תפילין? כך הוא שאל, הילד היה מכונן, חכם. שאל את אבא שלו. אבא שלו התבלבל, אמר לו, עזוב, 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 ולך, לך לסבא. תשאל את סבא. סבא היה קצת יותר חזק. אמר לו, תשאל את סבא. במילים אחרות, אל תבלבל לי במוח, ולך תבלבל לסבא שלך את המוח. אמר רבי שלום שבדרון, זה מה שכתוב בפרשת האזינו, פרק למד ב' פסוק ז', זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור,
תזכור את הימות עולם, את ההיסטוריה, את כל העניינים של עם ישראל. ושאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. אומר, אם תשאל את אבא שלך, תשאל אותו שאלות בתורה, מה הוא יגיד לך? זקניך ויאמרו לך, לך לזקנים, הם יגידו לך, אני לא יודע. זה לא הפשט של הפסוק. הפשט של הפסוק, שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, שהם יבואו ויוכיחו, שמזה גם לומדים את המסורת של התורה שבעל פה, שבעזרת השם יש ספר חדש, ארגון בעזרת השם הולך להוציא משהו מדהים על התורה שבעל פה. אומר פה הרב, שעל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, לך לסבא, מה שסבא אומר. אבל זה בעצם הנקודה, כשאתה בא להוכיח את הבן שלך, את קודם כל אתה צריך לבוא ולהיות בנקודה הזאת. אתה לא יכול להוכיח את הבן שלך שיהיה בצניעות, שלא ידבר לשון הרע, שילמד תורה, ואתה קורא עיתון, ואתה מדבר כמה שאתה רוצה. אתה צריך להביא לו דוגמה אישית. ולכן קם, אומר הגאון, שצריך לחנך את הילדים בדברים הללו, ושלא יאכלו וישתו, כי אם בברכה ראשונה ואחרונה. זה שמעתי מהרב יגן, זכר צדיק לברכה. הוא אומר, הרבה אנשים, מה מלמדים את הילד להגיד? תגיד תודה. אפילו סוכריה, תגיד תודה. אתה מלמד את הילד שצריך הכרת הטוב, זה יפה מאוד. אבל מה זה תגיד תודה? תגיד ברכה. הוא יכול להגיד לך תודה, אין בעיה, זה לא סותר, אבל תגיד ברכה. תגיד ברכה, יש לך פה חובה להכיר במי שאמר והיה עולם. מה אמרו היוונים? כתבו לכם על קרן השור, אין לנו חלק באלוהי ישראל. מה מיוחד בקרן השור? זה היה הבקבוק של התינוקות. שהילד יראה חס ושלום מגיל קטן, יגדל על ברכי החינוך הכפרני היווני. ולכן כשאנחנו באים היום ומחנכים את הילדים, דרך אגב אפשר לחנך את הילד, שיגיד כמה ברכות, יש לך שקית במבה? על כל במבה הוא יכול לברך, אין לו ברכה לבטלה, בשביל שיבוא וילמד. ואיזה נפלא זה אם פתאום הילד שלך בן 3 מגיע לך עם איזה ממתק. אבא, מה מברכים על זה? שתבח שמולד. ילדים היום, מה מעניין אותם? תביא סוכריה, תביא במבה, תביא שוקולד, תביא קינדר, תביא בינדר, תביא, רק תביא. פתאום ילד מגיע, אבא, מה מברכים על זה? זה ילד יהודי. ילד שיודע שלפני שמכניסים משהו לפה צריך לברך. ילד שמבין שהפה שלנו זה לא פח זבל שמכניסים לו כל דבר. יש לפני כן חוסמים. צריך לדעת אם זה כשרות, מה לברך, אם מכניסים, אם מברכים. דרך אגב, הסטייפלר פעם אחת הגיעה הנכדה שלו ואמרה לו, סבא, המסטיק הזה כשר? אז הסטייפלר נאנח. אמרה, בדור הזה שואלים רק אם זה כשר או לא כשר. לא שואלים האם אפשר לאכול או לא לאכול. למה? מסטיק זה מותרות. מותרות. זה לא דרגה של המסילת ישרים בשער הפרישות. כן, אבל אדוננו הסטייפלר, זה ילדה קטנה. אבל הסטייפלר הכיר בערך הדורות. הוא אמר, אצלנו, ודאי שהיה צריך לשאול על כשרות, אבל לפני כן, האם בכלל מכניסים מותרות לפה? תוספות בכתובות בדף כ"ד כותב, שעד שבן אדם יתפלל שיכנסו דברי תורה, אל גופו יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאיו. היום בדור שלנו המעדנים זה קצת שונה. אני תמיד אמרתי גם לאברכים בכולל. אמרתי, המושגים היום, האדם יכול לבוא ולהכניס מעדנים במושג של אברך. מה זה מעדנים? אם הוא אוכל עוף ביום חול, זה כבר בשבילו מעדן. זה לא על זה נאמר. זה לא על זה נאמר. יש אברכים ששומעים את הדבר הזה, מסכנים. מסתפקים במעט של המעט שלהם. אם יש להם לחם מאתמול, לא הם מעדיפים לחם משלשום. וזה מחליש אותם בלימוד, זה לא הכוונה. ולכן אומר פה הרב, כי אם בברכה ראשונה ואחרונה וברכת המזון וקריאת שמה והכל בכוונה. כוונת הלב היא בעצם החינוך האמיתי השלם. על ידי שאדם מתאר בצורה חיה לילדים לפני מי שאמר והעולם. מתפללים לו. והאדם צריך לספר לילדים שלו הרבה סיפורים של אמונה. הרבה סיפורים של אמונה. הנה ברוך השם, תראה, אני לא עובד. אני לומד תורה והקדוש ברוך הוא שולח. פתאום הקדוש ברוך הוא שולח איזה יהודי אחד או ספק יהודי, לא משנה מה, רוצה לתת לי סתם 8,000 דולר. לכבוד מה? לכבוד שאני עבד השם. אבל רגע, אבל אבא, כמה בשוק צריך לעבוד בשביל לקבל 8,000 דולר? תלוי, יש אנשים מקבלים 30 דולר לשעה, בוא נחשבן. תראה כמה שעות הקדוש ברוך הוא השתבר שמולד, חסך לי, רק כדי לבוא שאני אמשיך לבוא ולעבוד אותו. הילד שומע את זה, מה הוא מבין?
יש ברוך אומר ועושה, ויש ברוך גוזר ומקיים, ויש אותו אחד, ברוך משלם שכר טוב לרעיו. יש ברוך משלם שכר טוב לרעיו. הרבה פעמים בן אדם מקבל איזה ישוע, מקבל איזה, פתאום מקבל מתנה, פתאום מקבל, הוא מפחד לספר, לשון הרע, עין הרע, שנאת הבריות, שנאת חינם. אתה אומר לו, מה קשור? תספר, שיחו בכל נפלאותיו. האמת? למה הוא לא מספר? יש לו שני פחדים. פחד אחד שתחילו לדבר עליו, בוא נעשה מיליונר. אז לא צריך לעזור לו יותר. אז אנשים לא ייתנו לו את המעשרות, לא, אבל זה משמיים. מה אתה מפחד שיורידו? והפחד השני, שאנשים יגידו לו, אתה יודע מה? אם אתה כזה עשיר, אולי תפנה לנו גם אנשים כאלה. אני ברוך השם משתדל כל סיטואציה, כל סיפור לספר ברבים, וברוך השם שתי הדברים קורים לי. שתי הדברים, ברוך השם. שתי החששות, אבל אנחנו לא מפסיקים לספר. למה? שיחו בכל נפלאותיו. אתה בא ואתה מראה לילדים, אתה מראה לעולם, דורשי אדוני לא יחזרו כל טוב. אתה מראה שאתה מבין מאיפה מגיע כל שקל, כל נקודה, כל דבר, כל מאכן. לא סתם לבר אמרנו שהכל נהיה בדברו, אתה לא יודע מה הבן אדם אמר, האם הוא עשה תפילת הדרך, או שחיכה איזה סובר או שעוברת במהירות בכביש. מה אמרת, מה בירכת, מה חשבת? אתה יודע שיש לך כל כך הרבה ברכות, שאתה יכול להגיע למיליונים של ברכות בכל ה-70 שנה של החיים שלך. אם יקרו את הברכות הללו בשמיים, בודקים את זה. אם יקחו אותם, ישימו אותם בזכוכית המגדלת שם של אלוקים, מה יגידו שם? כמה ברכות אתה יכול להגיד, שזה אבן טובה, זה שבח למלך? כמה ברכות בכוונת הלב? כמה ברכות אתה באמת חשבת למי אתה מברך? אדון הכל, היה ובביה, מקור השפע, תקיף ובעל היכולת, ובעל כל הכוחות כולם. אני תמיד אומר, אם האדם רק יתבונן, בברכה הכי פשוטה, איזה ברכה הכי פשוטה? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. על הסוכריות, על השוקולד, אדם מברך אותה, יכול לברך אותה לבד 100 פעמים ביום. פה הוא שותה כוס מים, אחר כך יש לך דעת, אחר כך לקח סוכריה, אחר כך פה שוקולד, אחר כך פה מישהו וילו קולה, אחר כך זה, אחר כך זה, אחר כך פה, שם. בלי סוף, שהכל נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו. ברכה. אם האדם רק יתבונן בברכה הזאת, ויאמין במה שהוא מוציא מהפה, הוא יכול לחזור בתשובה, ולא רק זה, הוא יפחד לחטוא. בוא נחשוב לרגע, מה המשמעות של הברכה שהכל נהיה בדברו? ברכה שאתה אומר אותה בלי סוף. ברוך, מה זה ברוך? מקור הברכות והשפע. הקדוש ברוך הוא מקור של הברכות והשפע. זאת אומרת, אתה עכשיו הולך להתחבר אל מקור הברכה והשפע האנושי, הרוחני, הגשמי שקיים בעולם. לא למיליונר שהיום כאן מחר בקבר. לא למישהו שיש לו 100 מיליארד דולר שמתקשר. אתה הולך למקור של הברכות והשפע. ואיך אתה פונה אליו? אתה, בגוף נוכח. זאת אומרת, הוא נמצא פה. הרי אתה לא היית מדבר עם מיליארדר ככה, אתה, מה איתך, מה איתך, אני מנתק לך בפרצוף. אדוני המיליונר, כבוד הגביר, אהובנו, פה אתה פונה למלך העולם, בלשון אתה, והוא מסכים שתקרא לו ככה. אדנות, אדון הכל היה הווה ויהיה, הוא האדון על הכל, הוא בורא העולם, הוא היה הווה ויהיה, אין לו קץ ואין לו סייג, הוא לא מוגבל, אלוקנו, תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. מה זה תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם? הוא משלם שכר טוב לרעיו ומעניש את עוברי מצוותיו, אחד מ13 עיקרי אמונה. אז הוא בורא עולם, הוא אחד יחיד ומיוחד, כי הרי אם הוא לא אחד יחיד ומיוחד, אז הוא מוגבל, הוא לא בעל כל הכוחות כולם. אם יש עוד מישהו, אז הוא לא בעל כל הכוחות. זאת אומרת, כמה וכמה דברים בי"ג עיקרים בתוך ברכה אחת. שהוא ברא את העולם, ושהוא אחד, ושהוא יחיד, ושהוא אין שני לו. ושהוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם, ושהוא המלך של העולם. למה אנחנו צריכים להגיד המלך של העולם? כי יש הרבה אנשים אומרים, אלוקים הוא גדול, אבל בשמיים. לא, הוא לא בשמיים, הוא פה. המלך של העולם הזה, פה, בחיי המעשה. ואחרי ששיבחת אותו והתבוננת במה אתה אומר, אתה אומר שהכל נהיה בדברו. כל הבריאה, כל הגלקסיה, כל היקום, מהכוס מים, עד היתוש הכי קטן, הכל נהיה בדברו. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. כשאתה בא ואתה מחנך את הילד לברכות, ולאט לאט כשהוא גודל קצת ויש לו דעת, מלמד אותו את הכוונה בברכות, אז הילד מבין, כשצריך משהו פונים לאבא שבשמיים,
פונים לתקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם. וכשאדם יודע את הדרך הזאת, ההצלחה בחינוך הילדים הרבה יותר מובטחת. הרבה יותר מובטחת, זה מה שאומר הגאון כאן, שאשתו תקפיד עליהם, סור מרע ועשה טוב. על עבירות חמורות שהם אם הם גדלו בצורה הזאת, השם ירחם יגיעו לאבדון, תקיא אותם, תצילי אותם. וכנגד זה, לקרב אותם לחיי העולם הבא, תעשי את הכל. לימוד מוסר, ברכות, קריאת שמע, תפילות, והכל בכוונה. יהי רצון שנזכה לרוות נחת מכל יוצא חלצנו באהבה ובשמחה. אמן כן יהי רצון.